בהתחלת החודש, חברים שלנו, אני חושבת ארבעה או חמישה חבר'ה מהפלמ"ח נהרגו, והיית בלוויה שלנו והלכת איתנו, ואני זוכרת שאני קצת הלכתי הצידה, אני לא אשכח, והיה שביל, ואני אני לא אשכח את זה, ואני הולכת, וירדתי קצת מהשביל, אמרת, לא, לא, שם, פה יש מוקש, פה יש, אתה ידעת איפה המוקשים נמצאים. ידעת בדיוק הכל. שם היה בבית הקברות. גם בגלל הזיכרון שלך, בחיפוש של הגופות שנתנו הירדנים, אז בגלל שזכרת איפה כל אחד נפל וזה, אז לקחו אותך לחיפוש. מי זה היה? הרב גורן. איך זכרת? איך יכולת לזכור איפה המוקש נמצא? איך? אבל לא, זה זיכרון יותר מדי טוב. איך יכולת לזכור את זה? אני לא תופסת את זה. הכל ידעת, ולא הסתכלת בציור, אני יודעת איך קוראים לזה.